היי וואלה, בוא נהיית טוב, אתה רע? כל המתרחצים, כל המתרחצים, נא להישאר בימין, זה הרבה יותר בטוח. ביבי? ראש הממשלה, מה אתה עושה פה? זאת אומרת, כמו תמיד, שומר עליכם. וואלה, בים? בים, באוויר, ביבשה, בכל מקום שצריך. תהירות. צריך להיות מוכן לכל תרחיש. ועד מתי אתה פה? מה זאת אומרת? זה תלוי בכם. ב-17 בספטמבר אני אמור להתחיל משמרת נוספת. אבל רק אתם תחליטו מי ישמור עליכם. למה מי יכול להחליף אותך? הוא עם שם צוואר. לא יודע. ברק לא מכה פעמיים. חכו שנייה. החבר'ה עם הבוגי. החבר'ה עם הבוגי. אתם כבר לא בימין. אתם עמוק בשמאל. כל הזמן נסחפים אלה. יאללה חבר'ה, כנסו למים, תהנו קצת. לא, יש הרבה מדוזות. מה אתה אומר? איווט הבטיח לחסל אותם לפני 48 שעות. תהירות! לכל תרחיש. אזרחי ישראל, בים הסוער של המזרח התיכון, הוכחנו שאנחנו שומרים על ישראל כאי של יציבות ושל ביטחון. אבל כדי שנוכל להמשיך, אתם צריכים להצביע מחל.